בואו נראה כמה מהר אני מקבל. תצטרף אלינו, אנחנו בראונד 8 כבר. Stand by for coordinates. כן, אתה נראות איפה? מה זה? מה עשינו? הם רוקדים, אחי! הם עושים ברייקדנס, אחי! יואו, אני לא מאמין לך. אתה גם לא יכול לראות בהם. הייפר! הם עושים את הקטע של הזה. על ההייפר